מי שאחראים ומסוגלים לקדם את הפיוס, עסוקים בהפרדה ובהפחדה. כך בחסות הממשלה, רוב הישראלים לא מגיעים כלל ליישובים פלסטינים בגדה ומפחדים ליצור עמם קשר. מי שיש לו איזושהי מוטיבציה לבקר בכפר פלסטיני, ייתקל בכניסה בשלט גדול מטעם השלטונות המורה לו כי מדובר בסכנת חיים ובעבירה פלילית. פעם הראשונה שעזתי ונכנסתי, פחדתי נורא. ממש רעדה לי הבטן. וזה לא רק זה שלא קרה שום דבר, אלא גם היו נחמדים אליי וחייכו אליי, כך שבסופו של היום אני שאלתי את עצמי איך הם מחייכים אליי. זאת אומרת, איך קרה שכל התפיסה שלי שהמציאות הייתה כל כך הפוכה. שאני תמיד חשבתי שאני זו שצריכה לפחד בעת זה שהם בעצם הכבושים והם אלה שמפחדים ממני. ההבנה של האבסורדיות שבה הצד החזק, הכובש נושא הנשק, מפחד מפני הנכבשים, אזרחים שרובם לא חמושים, הביאה את קבוצת לא מצייתות להחליף את שלטי ההפחדה והאיום בכניסה ליישובים הפלסטינים. האדם רגיל שיגיע למקומות האלה יראה את השלט, יפחד להיכנס, הוא ירגיש שעומדים לעשות בו לינץ', כי לזה השלט מכוון, לזרוע פחד. לכן אנחנו בחרנו לחסות את השלטים האלה, להציב במקום השלטים אחרים. דרך זו מובילה ליישובים פלסטינים, אזרחים ישראלים, אל תפחדו, בואו כאורחים ליישובים הפלסטינים, סרבו להיות אויבים.